מחנות קמח לאורך כל הקטע הזה של הירדן, וחלקם היו פעילות. התחנה הזו הייתה פעילה עד 49 בבעלות יהודי וערבי מטבריה. יותר מעניין, הוא לקח מפה שתי עצמות כאלה גדולות, מאובנים כבר, וכלי צור, ושלח אותם לאוניברסיטה בעצם, ובעצם מה שמעניין פה, יש פה גם זברות דרך אגב, מה שמעניין פה, שהם ישבו פה. עכשיו עושים את ארצות החום באפריקה ונודדים לאירופה. אנחנו להקה של חסידות